שלום וברכה לכל הצופים. פרשת משפטים. בפרשה הזו אנחנו עוסקים בנושא העבד. העבד שלא רוצה לצאת. העבד שהאוזן שלו נרצעת. ולמה דווקא האוזן? מה יש באוזן? מה נשתנה האוזן מכל האיברים? שדווקא אותה אנחנו צריכים לרצוע. דווקא האוזן נרצעת. מה יש באוזן? אומרים רבותינו, אמר הקדוש ברוך הוא, היות שכתוב בתורה, כי לי בני ישראל עבדים, הם עבדים להקדוש ברוך הוא. זה, העבד הזה, הלך וקנה אדון לעצמו, שזה לא הקדוש ברוך הוא. לכן האוזן שלו נרצעת. כך מופיע בגמרא במסכת קידושים, בדף כ"ב. ואנחנו נרצה להעמיק בדברים יותר ויותר. המגיד מקוז'יץ אומר בספר עבודת ישראל, פרשת ראם, חוש השמיעה הוא העיקר באדם. כמו שמצינו בגמרא מסכת בבקה בדף פיהם. אם אדם חבל בחברו, אם מדוגמה אדם חבל בחברו והפך אותו לעיוור, הוא משלם לו כסף. אבל אם והיה ואדם גרם לחבר שלו להיות חרש, אז הוא נותן לו דמי כולו. מה זאת אומרת? מה זה דמי כולו? מה משמעות הדברים? בדרך כלל כאשר אדם מזיק את חברו, עושים את השמאות של הנזק על ידי שאנחנו עושים שמאות ואומדן. אם האדם הזה היה בריא, כמה הוא היה מקבל לחודש אם הוא היה נמכר לדוגמה לעבד? לדוגמה, בתור עבד הוא שווה 5,000 שקל לחודש. אבל בלי רחמנה לצלן יד, הוא שווה רק 3,000 שקל לחודש. אז הנזק שנעשה הוא 2,000 שקל. אם כן, המזיק משלם כל חודש 2,000 שקל, שזה הפער שמגיע בעקבות הנזק. ואת הפער הזה משלמים המזיק לניזק. ואם הפך המזיק את הניזק לחרש, החרש מאבד את היכולת ליצור קשר עם הסביבה, הוא כבר לא יכול להיות עבד, הוא לא יכול לשמוע הוראות. לכן הוא מקבל את כל השווי 5,000 שקל לחודש. זו הכוונה, חרשו, הפך אותו לחרש, נותן לו דמי כולו. כל זה מדובר, אם אין לחרש עבודה אחרת, אבל אם יש לו עבודה אחרת להמשיך לעבוד בה, למרות שהוא חרש, אז אם כן, עומדן הנזק נעשה בצורה שונה, בגלל שהוא לא פגע בפרנסה שלו. בכל אופן, מה למדנו? אם גרם לו להיות חרש, נותן לו דמי כולו. השווי הוא שווי כעבד שלם. כל המחיר, לדוגמה, 5,000 שקל בחודש. ולכאורה, יש לנו מקור אחר בגמרא, ששם כתוב אחרת. שם כתוב, מישהו עיוור הוא חשוב כמו מת. כלומר, להיות עיוור זה לכאורה להיות חמור יותר מאשר חרש. למה? העיוור הוא חשוב כמת בעיני עצמו. מה זאת אומרת? בחיים שלו, בהיבט מסוים הוא כמו מת. למה? רב חיים שמואלביץ מסביר שכתוב על משה רבינו. הוא ראה בכאב של בני ישראל, מה שמצרים מעבידים אותם, וכותב רש"י, נתן עינה וליבו להיות מיצר עליהם, על הצרה שלהם. אם כן, זה לא רק פרט טכני שנתן עיניו וליבו, אלא יש כאן מהלך, סיבה ותוצאה. כלומר, קודם כל נתן עיניו, לאחר מכן נגררו הרגשות, הלב אחר העיניים. נתן עיניו וליבו להיות מיצר עליהם. אם כן, כדי שיעורר האדם את ליבו ואז ירגיש את צרתם ויותר יעזור לאחרים, איך זה קורה? התשובה היא על ידי שהוא רואה את הבעיה. אחרי שהעין רואה, אז הלב מתעורר לעזור. אם כן, הלב רוצה לעזור, הוא בא בעקבות העיניים. היכולת לעשות חסד ולעזור זו מהות החיים. עולם חסד ייבנה. האדם נברא לעזור, לסייע, לתמוך באחרים. ואם כן, העיניים מעוררים את הלב, והלב את העשייה לעשות חסד. ולכן עיוור חשוב כמו מת. כי הוא לא מספיק רואה בעיות ומצוקות, ואז הוא פחות מופעל לעזור. כמובן, עיוור שמודע לזה וכן מצליח לעורר בליבו את הרצון, החשק והרגש לעזור לאחרים, אז ודאי שגם בחייו יש לו את עמוד החסד, את מרכיב החסד, ובוודאי כבר לא נחשב כמו מת. אבל מבחינת היכולת
לעבוד, העיוור יכול לשמוע הוראות ולהיות עבד שעובד. אמנם, עם תפוקה פחותה, אבל הוא בהחלט יכול להיות עבד. כמו שלדוגמה, כתוב על שמשון, הוא היה עיוור, ובכל אופן הוא היה תוכן ריחיים בבית האסורים. אבל לגבי החרש, כבר אין לו קשר, הוא לא שומע שיח בין בני אדם. כלומר, הוא שומע את השיח בעל פה. אין לו את היכולת להתקשר, להתחבר, להבין את המסר שיאמרו לו בעל פה. בתורת עבד, מהבחינה המומנית, אין לו יותר בהיבט מסוים שווי, שלכן הוא יקבל את כל השווי, כי הנזק שלו הוא מוחלט. הוא לא יכול להטות אוזן ולשמוע מה שיאמר לו האדון. אם כן, האוזן היא איבר מהותי, מה שמחבר בין האדם לבין החברה שמחוצה לו, השמיעה. כאשר האדם שומע, הוא יוצא מעצמו. ולכן כשכתוב שהקדוש ברוך הוא שם נפש באדם, רוח, והיא האדם לנפש חיה, זו הרוח הממללה, הרוח המדברת. הדיבור והשמיעה הם אלה שמחברים בין בני האדם. המדבר הוא זה שמוציא את מה שיש לו בליבו בדעתו. השומע זה מי שמתחבר אל מה שמחוץ לו. כל עוד האדם רואה אבל לא שומע, הוא מכיר עולם מצומצם, עולם של עצמו. הוא מכיר רק את מה שהוא מכיר. יש לו מערכת חשיבה על בסיס הנתונים שיש לו ואיתם הוא חושב. הוא לא פתוח לעולם רחב, חדש ושונה. על ידי השיח בין בני האדם, האדם מתחבר לחברה, לדעות חדשות, לדעות שונות. אמנם יכול גם אותו אחד שהוא חרש לקרוא מידע, אבל גם אז צריך את הבעל פה בשביל לדעת מה המשמעות של האות א', ב', ג' וכן הלאה. על ידי שהאדם יש לו את המידע הזה של מה המשמעות של א', ב', ג', המידע שמועבר בעל פה, אז הוא יכול לקרוא עם העיניים. אחר כך הוא יכול גם לקרוא עם העיניים מידע. אבל תחילת ההתחברות לעולם שמחוץ אליו, איך היה? על ידי השמיעה. לכן בלשון הקודש, אוזן זו גם הידית של הכלי. לדוגמה, יש בקבוק ויש את הידית של הבקבוק. הידית של הבקבוק, איך היא קרויה? אוזן. על ידי הידית אפשר לאחוז בבקבוק. על ידי האוזן זו הידית אפשר לאחוז בבקבוק. מה הרעיון בזה? על ידי האוזן של האדם זה הידית של כביכול המחשבה. בעזרת האוזן אפשר להגיע למחשבה, לתוכן, לבקבוק. התוכן של האדם זה המוח והמחשבות שלו. איך אפשר להגיע לשם? זה נעשה על ידי האוזן. האוזן זה האמצעי. האיבר שהוא אמצעי להגיע למוח האדם. לכן שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שמע ישראל. אם רוצים לקבל עול מלכות שמיים, לא מספיק שהאדם מתחייב למה שהוא מכיר, למה שהוא יודע, אלא צריך לפתוח את האוזניים, שזה סמל של שמיעת הדברים החדשים. נעשה ונשמע, כלומר אני אעשה ואני פתוח לשמוע עוד ועוד דברים חדשים, גם אם כעת אני לא מכיר אותם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ללמוד, להתמסר בצורה חדשה ושונה, להתחייב להקדוש ברוך הוא בצורה שונה עם מה שהכרתי עד היום. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אם אנחנו רוצים להתחייב להקדוש ברוך הוא, זה לא לפעול לפי מערכות האינסטינקטים והטבע של האדם, לא לפי היצרים של האדם, אלא לפי הציווי של הקדוש ברוך הוא. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? ואיך האדם פותח את הלב, על ידי שהוא פותח את האוזן, לשמוע את החדש, לא להמשיך עם הישן, עם הדעות והמחשבות שלו, אלא להיפתח לחדש. איזה איבר נצרך לזה? האוזן. אז לגבי אבן של אדון, בשר ודם, צריך האדם אוזן לפתוח את האוזן ולקבל מידע. תעשה את זה. ותעשה את זה, לשמוע מידע, לשמוע הוראות, וכך בנושא עבודת השם. אומר הנביא ישעיהו, הטו אוזניכם ולכו אליי, שמעו
ואז תחי נפשכם. זו לא רק אוזן גשמית לשמוע מידע חדש, אלא גם אוזן רוחנית לשמוע מידע רוחני. איך יוכל האדם להיות פתוח לעולם מושגים רוחניים? להיות יותר מלאך מאשר אדם כאן בעולם הזה בתוך הגוף שלו. איך? כדי להבין את זה, בואו וניכנס אל מרחבי הלב והנפש של העבד. העבד הוא מצד אחד מרגיש רע, הוא עבד, אבל מצד שני יש לו יתרון, שהרי האדון מפרנס אותו ואת בני ביתו ונותן לו תנאי חיים טובים. כך מופיע בזוהר הקדוש פרשת בהר. העבד הוא כמו בני ישראל. הם היו במצרים, מצד אחד הם הרגישו רע, הם רצו לצאת משם, שמחו מאוד לצאת משם, וגם ויאנחו מהעבודה הקשה, הם זעקו אל הקדוש ברוך הוא, הם הרגישו רע מאוד, והקדוש ברוך הוא שמע את צעקתם. ובכל אופן, אחרי שהם יצאו עם מצרים, הם כבר היו עצמאים, הם במדבר, הם יכולים להרגיש הרבה יותר טוב, מן בבוקר, סלב בערב, ענני הכבוד, משה, אהרון, מרים. יש מערכת מגנה, יש מטרות ברורות, יש תנאי חיים טובים, ובכל אופן, פעם אחר פעם, הם אומרים שהם מתגעגעים לדגה שאכלנו במצרים חינם. למה? האדם העצמאי מצד אחד הוא חופשי, אבל מצד שני הוא מנותק עם מסגרת שמבטיחה חיים נוחים. לדוגמה, הוא צריך לדאוג כל יום לעצמו. העבד במצרים, שם הוא אמנם סובל, אבל לפחות חיי הישרדות, חיי ביטחון, מסגרת חיים קבועם, את זה כן יש לו. וכך העבד, הוא לא צריך לדאוג לא לצרכים שלו, לא לצרכים של אשתו ושל הילדים, הוא לא דואג. כך אומרת הגמרא בקידוש שנחף ב', שהאדון יפרנס את בני הבית של העבד. אם כן, כאשר האדם הוא מוכר את עצמו לעבד, הוא לא רוצה להיות זקוק לחסדי הקדוש ברוך הוא, הוא לא רוצה להיות תלוי בהקדוש ברוך הוא, הפוך, הוא מחפש להיות תלוי בבשר ודם. במקום להיות עבד להקדוש ברוך הוא ולהיות ניזון מהקדוש ברוך הוא, מחפש להיות עבד לבשר ודם ולהיות ניזון מבשר ודם. לכן אומר הזוהר שהעבד בהקשר הזה הוא דומה לבני ישראל. שמה אמרו בני ישראל? הם במדבר אמרו, לא כדאי להיות תלויים בקדוש ברוך הוא, להיות עבדי השם, לא להיות ניזונים מהשם. הם העדיפו להיות ניזונים מהמצרים, מהדגה שאכלנו עם מצרים בחינם. והרי כל המטרה של גלות מצרים היא כדי שבני ישראל יקבלו ויפנימו את מושג ותכונת העבדות, כדי שיתרגלו להכנעה. ואז אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. למה הוצאתי אותך מארץ מצרים? כדי שתהיה אתה העם כולו לעבדים להקדוש ברוך הוא. זו הסיבה שהכנסתי אתכם לארץ מצרים. כי ארץ מצרים זה בית עבדים, שם תפנימו מהי העבדות, מידת ההכנעה. ועם התכונה הזו תצאו עם מצרים וכתמירו את העבדות מהמצרים ופרו כלפי הקדוש ברוך הוא, מלך העולם, מי שעשה עושה ויעשה לכל המעשים. והוא הקדוש ברוך הוא ייתן את המן בבוקר והסלב בערב. אבל בכל אופן, מדי פעם בני ישראל אומרים שהם מעדיפים את הדגה שאכלו עם מצרים חינם, חינם מהמצוות. שם במצרים אין מחויבות מופשטת ואבסטרקטית, כמו שכתוב לגבי אוכלי המן. מי שהוא צדיק, המן קרוב לביתו, וככל שהאדם הוא פחות צדיק, המן רחוק יותר מביתו. וכך כל יום מחדש לחכות לעוד מנה של מן, תלות גדולה מדי בבורא עולם. אם כן, המחיר הוא קשה. הרגשה גדולה של קושי, תלות בבורא עולם כל כך הרבה. אנחנו זוכרים את הדגה שאכלנו במצרים חינם, כלומר בלי קשר למעשים רוחניים. חינם מהמצוות קיבלנו את הדגים פשוט כי עבדנו במצרים. סיבה ותוצאה ברורה ומוחשית, טבעית והגיונית, עובדים ומקבלים דגים. זה חינם ממחויבות רוחנית להקדוש ברוך הוא. אם כן, העבד הוא כמו בני ישראל. העבד שרוצה להישאר עם האדון הוא כמו בני ישראל שרצו
לחזור למצרים ולאכול דגים בחינם מהמצוות. ככה עבד הוא לא רוצה לצאת מבית האדון שלו, אלא הוא רוצה להישאר שם. כי שם יש פרנסה, שם יש ביטחון, שם יש הישרדות. אין צורך לצאת, זה חינם מהמצוות. כלומר, שורש הבעיה של העבד, למה זה? כי הוא לא רוצה להיות עבד לקדוש ברוך הוא, ולהאמין שהקדוש ברוך הוא יפרנס אותו, הוא מחפש להיות עבד לאדון בשר ודם. בספר בים דרך הוא מביא, אגב זה, שכך אפשר להבין את הגמרא בקידושין בדף חב, שאומרת אדם נושא ונותן בפירות של שביעית, לבסוף הוא עוד מוכר את המיטלטלין שלו, עד שבסוף הוא מוכר את עצמו והוא נעשה עבד. מה הקשר? מה הקשר בין זה שהוא התחיל למכירת פירות שביעית עד שבסוף התהליך הוא מוכר את עצמו לעבד? התשובה היא, למה הוא התחיל באותה מכירה של פירות שביעית? למה הוא התחיל בכלל עם כל המהלך הזה? מה הוא רצה? התשובה היות, והוא לא האמין בקדוש ברוך הוא, הוא רוצה הוא לדאוג לפרנסה שלו לפי עולם המושגים שלו, הידוע לו, המוכר לו. מה שהוא חושב, מה שהוא מכיר, מה שהוא יודע, שהדרך בעיניים שלו להתפרנס, לפי עולם המושגי המוכר לו, הידוע לו, לפי ההיגיון שהוא מכיר. זה איך? על ידי שימכור את הפירות? אמנם הקדוש ברוך הוא אמר, לא, שהאדם יתחייב לבוראו ולא יעבוד בשנה השביעית, וכך תהיה פרנסה, וכך תהיה ברכה. אבל מה מעדיף האדם לעשות? להיות חופשי מהמצוות, וכי תאמרו מה נאכל, מפחד, הוא רוצה פרנסה שהיא חינם מהמצוות. ממצוות שביעית הוא רוצה פרנסה שהיא חינם ממצוות שהיא שביעית להסתדר לבד. הוא רוצה להשיג את הביטחון הכלכלי שלו לפי איך שהוא מבין שכך משיגים. לא בדרך ניסית, לא מובנת, אלא לפי מערכת החשיבה הידועה לו. ולכן הוא מתחיל בדרך שלו להיות חינם מהמצוות, מוותר על מצוות שביעית, מוותר על מחויבות לבורא עולם, הוא עושה מסחר פירות שביעית. כלומר, הוא רוצה איזושהי עצמאות כלכלית שלא תלויה בורא עולם. אם כן, הוא יקבל את זה. אם הוא רוצה כל כך הרבה ביטחון במצב כלכלי, שהטבע יבטיח לו, שמובטח לפי מערכת החשיבה המוגבלת שמחפשת רק בטבע ביטחון כלכלי, אז בסדר. אז הוא לא מוכן למסירות נפש של לא להתעסק במסחר בשנה השביעית. אז הוא יקבל את זה. איך? הידי שבסוף הוא גם יהיה עבד. שהרי עבד זה השיא של האדם שלא דואג לפרנסה שלו, שהרי האדון דואג לו ולאשתו ולילדים, אז הוא יקבל את הביטחון הכלכלי שלו. לכן, מי שסוחר פירות שביעית, בסוף הוא נעשה עבד. זה לא סתם תיאור טכני של נפילה כלכלית מי מוכר פירות שביעית, ולאחר מכן מוכר את המטלטלין שלו, עד שבסוף נעשה עבד בגלל מחסור כלכלי. לא, יש כאן משהו מהותי. היות שמהותית הוא לא מאמין בבורא עולם, ולכן הוא עושה שימוש בפירות שביעית, לכן גם כן יקרה התהליך הבא. הוא ימשיך להיות עשי שלא מאמין בהשם, זה העבד שלא רוצה להיות תלוי בבורא עולם, בברכה שלא מחפש את האדון, ולא מחפש להיות עבד להשם, אלא עבד לעבד, כלומר, עבד לאדון שלו, שגם הוא עבד להשם. אחרי היסוד הזה, לפי הרקע הזה נוכל יותר להבין. למה דווקא רוצים את האוזן של העבד? אומר בעל האמרי אמת, על הפסוק, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני ואת אשתי ואת בניי לא אצא לחופשי, והגישו אדוניו אל האלוקים, והגישו אל הדלת, אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו, במרצע, ועבדו לעולם. למה רוצים, למה אנחנו דווקא עושים את הרציעה דווקא באוזן? אומר רש"י, האוזן ששמעה בהר סיני לי, בני ישראל עבדים, והוא בחר לעצמו להיות עבד לאדון שלו, עבד לעבד. הרי האדון שלו הוא גם עבד להשם. אם כן, הוא הלך וקנה אדון לעצמו, אז אם כן, הוא משלם האדון לעבד, ובכך העבד מקבל תזונה ומחיה לו ולמשפחתו, והרי האדון צריך לדאוג לעבד. נהדר,
אומר בעל האמרי, אמת, הבעיה של האדם הזה, של העבד הזה, שרק האוזן שלו שמעה והייתה במעמד הר סיני, שכתוב שם כלי בני ישראל עבדים, אבל הלב שלו לא היה איך הוא מוכן לוותר על העבדות לבורא עולם ולהיות עבד לאדון. הוא שומע עם האוזן, לא עם הלב, כלי בני ישראל עבדים. הלב שלו עדיין מחפש את הדגה שאכלנו עם מצרים חינם, כי הלב שלו דואג בו, מחפש מענה לדאגה. נעמיק יותר, אומר הכלי יקר לגבי העבד. האדם לא פעם מחפש להיות עבד, עבד נרצע לכל מיני נדיבים. למרות שאומר דוד המלך, אל תבטיחו בנדיבים, בבין אדם שאין לו תשועה. אבל הוא מוכר את עצמו והוא מוכר את החיים שלו לכסף ולזהב ולמעמד ולכבוד ולתאווה ולקנאה. הוא מוכר את עצמו לתקשורת, הוא בולע כל פיסת מידע של כל זהב וכל צרוע, כל מי שבכלל לא ראוי להיות מעביר מסרים, והוא מוכר את החיים שלו, והוא נעשה עבד לכל מיני מבטיחי הבטחות. הוא סובר והוא חושב שהוא פועל בחוכמה והוא פועל בהיגיון, והוא אומר, כך בחיים האלה אני קושר את עצמי לעתיד בטוח. אני, אשתי, בנה, יש לי כאן כבוד וכאן מעמד וכאן פרנסה קבועה וכאן קנאה, אבל אני אתנקם בו, וכאן מאבק אבל אני אנצח, וכאן תחרות אבל אני אהיה בראש, וכאן האדם מחפש את הביטחון, כוחי ועוצם ידי, והוא עבד נרצע לטרדות הבעיות, הבלי עולם הזה. ובמותו, אחר חייו, האדם הזה, כל מה שהוא השקיע לכל מה שהוא היה עבד, לא יבוא כל המעמדות וכל הכסף וכל הזהב וכל העוצמה וכל התהילה וכל האנשים, כל זה לא יגיע לאדם ולא יעזור לו ביום הדין. לכן רוצים את האוזן איכן בדלת, כמו לומר, כל האנשים יכולים לעזור לך, אתה יודע עד איפה? עד הדלת של הטרקלין, זה העולם הבא. בעולם הזה זה הפרוסדור לטרקלין עולם הבא. בעולם הזה הפרוסדור, כולם יכולים להבטיח לך תקוות אמיתיות או אשליות, תקווה אמיתית או אשליה של פרנסה, שלווה, בריאות, שמחה, כבוד, משפחתיות, זוגיות, כל כך הרבה דברים. אבל כל זה עד איכן? עד הדלת. כאשר האדם יעמוד על הדלת לפני הכניסה לעולם הבא, שם אין עוד אף אחד שיוכל לעזור. שם האדם הוא לבד. שם התברר שהוא היה עבד נרצע. הוא איבד את החיים שלו בלי שום תועלת, ללא שום רווח. את כל המרץ ואת כל הזמן הוא נתן לאנשים זרים. אולי יזכירו אותו ביורצייט, אולי ילמדו לעילוי נשמתו, אבל זהו. שם האדם יהיה לבד. שם הוא יפקח את העיניים ויראה את המגבלה של כל אלה שהוא נתן להם את זמנו, את חילו, את המרץ שלו, את הכוח שלו, והזעקה היא כאן, להתעורר כאן, לא לחכות שם לדלת, אלא בפרוסדור, לא בדלת של הטרקלין, אלא כאן בעולם הזה, להתעורר ולא להיות עבד להבלי עולם הזה. אם כן, לכן רוצים את האוזן של העבד איכן בדלת, כי זה כמו רמז לאותו עבד שלא מחפש להיות עובד השם, אלא כל מיני אדונים לא רלוונטיים ולא כדאיים. ולמה רוצים את האוזן שלו דווקא אחרי 6 שנות עבדות? הוא נמכר בגנבתו, הוא נרצע. בתום 6 שנות העבודה, העבדות, מתי? אם הוא מסרב להשתחרר, כשהוא אומר אני רוצה עדיין להישאר אצל האדון שמפרנס אותי ואת משפחתי, אהבתי באמת את אדוני ואת אשתי, את בניי, הם מפרנסים, האדון מפרנס אותם, הם מתפרנסים בכבוד, לכן לא יוצא לחופשי, אז רוצים את אוזנו. אבל השאלה היא, למה לא רוצים את אוזנו מיד כאשר הוא מוכר את עצמו? למה דווקא אחרי 6 שנים? אומר בעל אבני אליהו, אנחנו כאן עוסקים באדם שנכשל בגניבה. בגלל המצב הקשה, הוא הרשה לעצמו לגנוב. לא שזה מותר, זה אסור בהחלט, איסור מוחלט. אבל המניע שלו, אפשר להבין אותו. לא מוצדק, אבל מובן. כמו שאומר שלמה המלך, לא יבוזו לגנב כי יגנוב. למה לא כל כך בזים לגנב כי יגנוב? כי זה למלא נפשו, כי ירעב. המצב דחוק, אסור לגנוב,
אבל אם הוא גונב, אפשר להבין את המצוקה. כעת יש לו רוגע אחרי שהוא גנב. אבל חלילה, הדבר לא מותר, אבל אפשר להבין. כך אותו עבד, הוא גנב, עכשיו הוא נמכר לאדון שלו. יש לו רוגע, יש לו פרנסה. כשהוא גונב, אין לו כסף להחזיר. אין ברירה, הוא חייב להיות עבד כדי להשלים את החוב של הכסף שהוא גנב ואין לו איך להחזיר את זה. אבל אחרי שהוא כבר יכול להיות משוחרר, הוא כבר סיים את החובות שלו, למה הוא עדיין רוצה להישאר עבד? זה כבר לא בגלל שהוא במצב של עד ברירה, הרי הוא כן יכול להתחיל לחיות חיים חדשים, אלא כנראה שכעת מתברר שהוא בעצם מלכתחילה לא רצה להיות עבד לקדוש ברוך הוא, חיפש לברוח מעבודת השם, הוא מחפש להיות עבד לאדון בשר ודם. ועוד שאלה, למה רוצים דווקא את האוזן שלו? על פי כל המהלך שאמרנו עד עכשיו, הטענה הגדולה, על העבד. חסרה לו האמונה בקדוש ברוך הוא שהוא זן את העולם כולו, מקרני רמים עד ביצי קינים, מהגדול עד הקטן, הוא עשה עושה ויעשה לכל המעשים. הרי הגנב כן מאמין בקדוש ברוך הוא, כמו שאומרת הגמרא מסכת ברכות מופיע בעין יעקב בדף סמך ג' גן ואפו מחתרת רחמן הקריה. הגנב, לפני הגניבה שלו, לפני שהוא נכנס לבית ששם הוא רוצה לגנוב, הוא מנשק את המזוזה, מתפלל לבורא עולם ואומר, אפשר בבקשה עזרה? הוא רוצה להצליח באותה נטילת ידיים שהוא הולך לקחת כל מיני דברים. הוא מתפלל להצליח בגניבה שלו. אם כן, הוא מאמין בהקדוש ברוך הוא. איפה הבעיה? שהוא מגביל את האמונה שלו בהקדוש ברוך הוא, במערכות החשיבה ההגיוניות לו. נדמה לו הגיוני שהקדוש ברוך הוא יפרנס אותו רק באופן אחד או באופן אחר, אבל לא כל כך הרבה אפשרויות. בגניבה, שם הוא יצליח. למכור בשביעית, שם הוא יצליח. לגזול, שם הוא יצליח. הקדוש ברוך הוא לא יוכל לפרנס אותו בכל כך הרבה אמצעים. הוא חלילה בדעתו מגביל את יכולתו של הקדוש ברוך הוא, כאילו בורא עולם לא יכול לפרנס את האדם בכמה וכמה אופנים. הוא מאמין בהקדוש ברוך הוא, מתפלל להקדוש ברוך הוא להצליח בגניבה, אבל הוא לא מוכן ולא מחויב להתמסר ולהתחייב לציווי של הקדוש ברוך הוא. ומהו האיבר שמבטא את האמונה בהקדוש ברוך הוא? זוהי השמיעה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אלוקינו. אחד, אומר הנביא ישעיהו, עטו אוזניכם ולכו, שמעו אליי ואז תכין נפשכם. למה? למה השמיעה היא מבטאת את האמונה? התשובה היא כי השמיעה מבטאת את היכולת של האדם לקבל בדעתו מושגים חדשים, דעות חדשות, מה שלא היה ידוע לאדם לפני שהוא שמע מה שהוא שמע. זו האמונה שהאדם יוצא עם מערכת החשיבה הידועה לו, הרגילה שלו, והוא מתמסר לשמוע דברים חדשים, רעיונות חדשים. זוהי האמונה, להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לפרנס את הגנב גם אם הוא לא יגנוב. את מוכר השביעית יפרנס הקדוש ברוך הוא גם אם הוא לא ימכור מפירות השביעית. אבל הגנב ישנה אמונה מעוותת בקדוש ברוך הוא. הוא רוצה את האמונה, אבל רק איך שהוא רוצה אותה, בדרכו שלו. הוא לוקח את כוח האמונה, הוא מפעיל את כוח האמונה, שיהיה לו כוח אדיר בשביל שיוכל להמשיך ולגנוב. הוא מגייס את כוח האמונה כדי להיות רשע. הוא לא מתחייב לאמונה, אלא הוא מעוות את האמונה לפי הצרכים שלו, לפי הרצונות שלו, לפי הדעות המוגבלות שלו. הוא לא שומע משהו חדש, אלא רק עושה את אהבות ליבו, הוא מגייס למען זה גם את הכוח האדיר, כוח האמונה. זו המשמעות העמוקה של הגנב לפני הגניבה, הוא מתפלל להקדוש ברוך הוא להצליח בגניבה. הרי לשמוע זה ישמוע משהו חדש, כמו שאומר שלמה המלך, שומע לעצה חכם. הוא לא מחפש את המוכר והידוע אליה, את השונה, את החדש. הוא שומע לעצה, לכן הוא חכם. יש הרבה ששומעים לעצות.
אבל לא מקשיבים למה שאומרים להם, אלא הם מקשיבים למה שהם רוצים לשמוע, לחצאי דברים. הם מסננים מידע חדש ומתרכזים מידע ישן, והם מעוותים מידע והכל לפי המוכר והידוע להם, לפי מה שנראה להם, לפי מערכות החשיבה שלהם בשלב הזה של החיים, מה שנראה להם כיום טוב והגיוני. על בסיס זה הם מתייחסים לעצות שנותנים להם. הם מסננים את המידע ומתייחסים לחלקי דברים. לא מחפשים לשמוע משהו חדש, אלא מחפשים לשמוע את הישן והמוכר. הוא לא מחפש להשתנות, אלא להמשיך בשלו, לא לשמוע על מושגים שונים וחדשים שיוציאו אותו מאזור הנוחות שלו. וזה מה שאומר שלמה המלך, שומע לעצה חכם. השמיע היא הכוח שמבטא את היכולת של האדם לשמוע את מה שמעבר למוכר, לידוע, מחוץ למערכות החשיבה המוגבלות שלו. כך היא האמונה להאמין, למרות שזה לא תמיד נראה הגיוני ונכון לפי מה שמכירים כעת. אם כיום נמכור פירות שביעית, נדמה שנרוויח הכי הרבה. וזה לא נכון, זו רק הרגשה, זה עיוות חשיבה, זה מוטעה. האמונה אומרת לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר, וכך להתפרנס, שימעו, ואז תכין נפשכם, אומר הנביא ישעיהו. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שמע. השמיעה היא לשמוע משהו חדש, זו אמונה, אמונה להתמסר אל מעבר למה שנראה לי הגיוני, כי אם אני עושה מה שנראה לי הגיוני, זו לא אמונה, אלא הבנה. לפי זה, אפשר להבין מה חסר לעבד. מה חסר לעבד? האמונה, שהקדוש ברוך הוא יפרנס אותו. האדם, אפילו אם יקיים את תורה המצוות, הקדוש ברוך הוא יפרנס אותו. יותר מכך, בזכות זה שהוא מקיים תורה המצוות, בזכות זה יחיה הקדוש ברוך הוא את האדם. ולכן דווקא את האוזן רוצים לעבד. מדוע? כי זו המטרה. המטרה היא להראות לעבד. מה אתה חושב? שאתה עכשיו תהיה עבד לאדון, ועכשיו תזכה לנוחות כלכלית? אבל תדע לך, אם הייתה לך אמונה שזה בא ידי ביטוי באוזן, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אז הייתה לך אמונה שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל להביא לך את הפרנסה רק דרך האדון, אלא גם באופנים אחרים. שימעו ותכי נפשכם, אבל אתה לא עושה לשמוע, ולכן אתה מעדיף להיות עבד לאדון ולא עבד לאדון העולם, אלא עבד לאדון נראה לך שהוא אדון. ובסך הכל גם כן עבד למי שאמר והיה העולם. והמטרה של הבריאה אחרי חטא עץ הדעת, היא שהאדם ידע שהכל תלוי בידי בורא עולם. לפני חטא עץ הדעת, אומרת הגמרא בסנהדרין נ"ט, אדם הראשון היה בגן עדן, ושם הוא היה מייסב. היו מלאכי השרת סולים לו בשר ומסננים לו יין. הציץ הנחש ומקנה בו בכבוד של האדם, והתחיל את המהלך של להחטיא את האדם ואת אשתו בחטא עץ הדעת. אחרי שהוא חתם, אז אם בעבר היה אדם אוכל ללא תירחה, כיום אחרי החטא בזיעת אפיך תאכל לחם, והוא וכל העולם. ולמה? הוא צריך לעבוד לפרנסתו, ולהאמין בכל אופן, שאם הוא ישמור תורה ומצוות, הפרנסה לא תיפגע. ואדרבה, הפוך, המצב ישתפר והוא יזכה לכסף מבורך. לא עושר שמו לבעליו לרעתו, כי יש מי שדוחק את השעה ומנסה להרוויח יותר, אבל אז יום אחד השעה גם תדחוק אותו והוא יפסיד מה שהרוויח. גם אם הכסף יישאר, אז הבריאות, אז הפרנסה, אז החברה, אז ההתמכרות לכבוד, לתהילה, התמכרות לעבודה, לכסף, והאדם מאבד את ערכי החיים האמיתיים. אבל אם האדם נדחק מפני השעה ולא מנסה להרוויח יותר עם מה שהוא אמור להרוויח, הוא לא נבהל להון, אז הנחלה שלו תהיה מבורכת. אז הפרנסה תהיה פרנסה שהיא ראויה לניצול נכון בשגרת החיים למען קיום הייעוד שלו בעבודת השם. זו המשמעות של לי בני ישראל עבדים. מה הכוונה? לי. עבדים לא סומכים על כל מיני נדיבים שאין להם תשועה. לא בגלל רוע לב, יש להם לב טוב מאוד. אבל הם מוגבלים כי הם בני אדם, כי הקדוש ברוך הוא מנהל את העודה, את העולם. לפי המהלך הזה נוכל להבין מדוע פרשת משפטים היא מיד אחרי פרשת יתרו.
ומה יש בפרשת משפטים? קודם כל את העבד העברי. אחרי מתן תורה מדברים על מהות נפשו, דעותיו, מחשבותיו, רגשותיו והתנהגותו של העבד שמחפש ביטחון אצל בני אדם, עבד עברי. ולכן הוא רוצים את האוזן כי אין לו אמונה. לעומת עובד השם שהוא לא מוכן להיות עבד, והוא עבד אך ורק לבורא עולם. לא עבד לאדון, אלא כלי בני ישראל עבדים. היו ברוכים.